דיברנו עליו, הוא מאוד מאוד מסוכן, כן? הכוח הזה יכול למחוץ את הקיר אפילו, בסדר? אז זה גם מה שקורה, וככה מתכננים בעצם מיכלים ובריכות. אז כאן יש איזשהו חלק בסטארט-אפ העתידי שלכם. אתם המצאתם איזושהי תרופה, והתרופה הזאת נמצאת במיכל נוזלי. ואנחנו עשינו לה גם דלת קטנה שהתרופה תשפך לאן שצריך באופן אוטומטי, בסדר? אז זו הבעיה שלנו, היא יותר מורכבת, בסדר? למה היא יותר מורכבת? היא לא סימטרית, תסתכלו, יש כאן לחץ שהולך הולך וגדל, נכון? ואז על הדלת הוא פתאום מתנהג קצת אחרת, אתם רואים? אז בואו נעשה זה, מה הכוח השקול על הדלת? אז אנחנו כאן, 1, 2, א', מהו הכוח על הדלת? ושוב אותה משוואה, F total על הדלת שווה לאלמנטים קטנים של כוח שפועלים עליה, הלחץ שפועל על הדלת, DA. עכשיו, כדי להתמודד עם האתגר, אני צריך P ו-DA חדשים וטובים יותר, שמתאימים לבעיה. בסדר גמור. איך אני אפתור את הסוגיה הזאת ויעשה את החיים קלים? אם זו הדלת שלי, נכון? זו הדלת שלי, אני מצייר את הבעיה עכשיו, כן? היא נפתחת לכאן, נכון? במקום לשים צירים פה, בוא נשים פשוט את הצירים כאן. נכון? חיים הרבה יותר קלים. מעולה. אז כאן זה יהיה Y שלי, זה יהיה X שלי, Y ו-X חדשים, H אני עדיין משאיר אותו כעומק, מותר לי, נכון? מעולה. ועכשיו אני נשאל מי זה DA? DA שלי שווה למה? אני מזכיר, הלחץ פועל כאן, נכון? אז מי זה ה-DA הזה שלי? DX, יפה. DX, לא DY, DY זה ייקח אותי לגובה, כפול B. כפול B ועם כובע. B זה לתוך הלוח. B לתוך הלוח. זה כמה הדבר הזה עווה, הגיגית הזאת, המיכל תרופה שלך. כן. H זה כבר לא מינוס Y, נכון? נכון, H זה כבר לא מינוס Y. הם כבר לא מקבילים. מעולה, נקודה טובה. אז באמת אם אנחנו יודעים את PH, נכון? ואנחנו בכלל הולכים לרוץ לפי מה? לפי X, ואני יודע שהלחץ הולך להשתנות ב-X. הלחץ פה הוא נמוך, והלחץ פה ב-X הזה הוא גבוה. אני צריך לעדכן את PH, או בפרט את PH גייג' שלי, נכון? זה מי שמעניין אותי. זה הכוח שפועל על הדלת ועלול מה? לפתוח אותה, נכון? מעולה, סבבה. אז למה זה שווה? אז אנחנו בעצם מחפשים את H של X. אתם מבינים אותי? זה מה שחסר לנו. אוקיי? אז בואו ננסה מהגיאומטריה למצוא. אז נתון שהזווית כאן אלפא, אני לא אמרתי את זה. בסדר? ואני יכול להסתכל על נקודה כללית, כן? בואו נצייר את זה יותר טוב. אני אמחק את הדברים המיותרים, ואני אביא צבע. יפה. אז אם שימו לב, הגובה הזה נתון לנו, הוא H2. זו נקודת X כללית ו-H כללית, אתם מסכימים? זה ה-X שלה, נכון? הדבר הזה. זה ה-X שלה, והדבר הזה זה ה-H שלה, נכון? אני יכול להסתכל על המשולש הזה. הדבר הזה, נכון? פה הדבר הזה, זה H פחות H2. זה ברור? האלפא הזאת זה אלפא פה מדמיון משולשים, ויש לי פה משולש עם X, H ואלפא. זאת אומרת שמכאן אני רואה שסינוס אלפא שווה H פחות H2 מול חלקי יתר. זאת אומרת שאני יודע ש-H של X שלי שווה ל-X סינוס אלפא, כן, ועוד H2. לא שמעתי? האינטגרל רץ על X. את יודעת ש-H שלנו, שהלחץ שלנו משתנה ב-X. זה לא כמו קודם, שנשארנו באותו גובה על שפת הבריכה. עכשיו אנחנו, אם אני הולך פה על הדלת הזאת, אני יורד, אני יורד. אני יורד, לחץ, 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 אוקיי? אני חייב לתקן את ה-H שלי, שידבר בשפה
שהאינטגרל ידע לעבוד איתו. יש? מעולה. טוב, את הלחץ אנחנו מצאנו כבר. זה, נכון? וגייג' זה פשוט בלי הסביבה. נכון? אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות פה, זה P גייג' של X, לא של H, זה בסך הכל גמא, ובמקום H אני הולך להציב את ה-X הדיכסה. נכון? ועוד H2, נכון? ואין לי פה ATM, כי זה גייג'. נכון? ברור? יש מצב להסביר, אבל למה בזווית פתאום הלחץ עם הסביבה פחות משפיע? למה פחות משפיע? לחץ בסביבה תמיד משפיע. אבל בגייג', לפי הגייג', מה שאתה אומר, ששני הלחצי סביבה כרגע מצטמצמים. נכון. ATM. אז יש לי גייג'. תראה, על כל רכיב של הדלת, זו הדלת שלנו, נכון? כל רכיב של הדלת פועל המשקל של הבריכה שלוחץ עליה. מסכים? בניצב תמיד כמובן. בניצב. וגם מעל הבריכה יש עמוד אוויר ענק, כמה קילומטרים. מאוד גבוה, שמע, זה אוויר. זה לא כזה כבד, אבל זה כמה קילומטרים. באינטגרל זה גם ה-R כפול כמה קילומטרים. אז זה יוצר את ה-ATM פה. אבל מצד שני, גם פה למטה, הוא גם מרגיש את אותו עמוד אוויר, אז הוא מבטל את זה. אז גם שאנחנו בזווית, וגם שאנחנו בקיר שנראה כמו סינוס, זה לא משנה. הגייג' נשאר אותו דבר. זה פשוט. הלחץ שרק זורם, שמרגישים בתוך הזורם באמת, המולקולות שם. ה-PV שווה NRT. כן? PVNRT זה רק לגזים, כן? אבל אם היה גז, אז הוא מרגיש PVNRT ועוד ATM. זה מה שהוא מרגיש. אבל כשאני בודק מה קורה על הקיר, רק גייג' מעניין אותי. כי ה-ATM מתבטל עם ה-ATM האחר. סיבה שבלון רגיל לא מנופח. אלא אם כן אני אתן לו גייג', כן? מעולה. יופי, יש לנו הכל. אתם מסכימים? מה האינטגרל שלנו? F total, נכון? שווה מינוס אינטגרל גמא X סינוס אלפא. דרך אגב, איך הלחץ מתנהג בצורה? איזה צורה? ליניארית. אני הולך לציור שתראו. תסתכלו למצגת, ATM, כמו שאמרנו, ושמנו את הצירים פה, נכון? ואני רוצה שתראו שהוא מתנהג בצורה ליניארית. אבל בשיפוע פחות חד ממקודם, נכון? מקודם זה היה ככה, אתם רואים? עכשיו זה כזה יותר עדין. הבנתם מה אמרתי? זה אמר? אוקיי, אמרתי שעל הקיר הזה, השיפוע הזה, נכון? זה PATM, וכאן זה PH2, את רואה את זה? והשיפוע פה זה גמא H, סליחה, זה גמא, זה השיפוע פה, נכון? הלחץ שווה לגמא כפול H, הלחץ שווה גמא כפול H ועוד גייג', כן? לא משנה, ועוד PATM, סליחה. אז השיפוע פה זה גמא, אבל הדלת יותר עדינה. בשיפוע. והרצפה בכלל אין לה שיפוע, שיפוע אפס, נכון? כל הלחץ פה נשאר אותו דבר. מה זה השיפוע פה שיש? כן, התחלתי בלחץ כמו בנקודה הזאת, כן, אני אותו עומק, לא, אני קצת יותר עמוק, אז טיפה יותר גבוה. וכאן אני גם יורד, אבל לא ככה, לא כל כך מהר, יותר עדין. בסדר? למה? כי השיפוע פה זה גם הסינוס אלפא. בסדר? זה כאילו משהו שמחליש לי את השיפוע. סתם לראות, להבין מרחבית מה זה. כן. אתה מדבר על החלק שהוא ישר? אני מדבר שבהשוואה לחלק הישר, השיפוע שלי נהיה יותר מתון. רק להבין את הסמכות, איפה שרשום H גדול 2, כן. זה מאונח לרצפה או בשיפוע? זה, H2 זה ממש מאונח לרצפה. אז למה שזה יהיה כוח מפורס ולא כוח אחיד בגודל שלו? כי מה קובע את הכוח? הלחץ. ולחץ ככל שצוללים נהיה יותר? כן, בגלל שהוא משנה גבעים. לא בגלל שהוא ישר, כן? אם את ישרה פה, אותו לחץ. אבל אם את ישרה פה, זה לא משנה. הלחץ עדיין הולך וגדל כי את צוללת עמוק. H הוא מי שקובע את הלחץ. כמה עמוק אני בתוך הזורם. בסדר? מעולה. אלפא סינוס אלפא ועוד H2 כפול ה-DA שלי, שהוא DX. B בכיוון
y כובע. אני מקבל פה אינטגרל ליניארי. אני צריך להגיד מאיפה עוד איפה האינטגרל. אז לא אמרתי לכם, אורך הדלת הוא פשוט יהיה d, בסדר? אורך הדלת, אז אני רץ מ-x שווה 0 עד x שווה d. אינטגרל ליניארי, כאילו באמת שטויות, נכון? הכל פה קבועים, כן? אז הדבר הזה שווה למה? הוא שווה למינוס גמא b, d בריבוע חלקי 2, ה-x הפך ל-x בריבוע חלקי 2, סינוס אלפא, וה-h2 שלנו קיבל x, אז אני מציב לו את ה-d. והכיוון שלי, בוא נעשה פה פלוס, הכיוון שלי הוא מינוס y, האם זה מסתדר עם הציור? מעולה. שאלה, מה כוח עושה לדלת? חבר'ה, מה כוח עושה לדלת? הוא פותח אותה על ידי הכוח שמסובב דברים. איך נקרא הכוח שמסובב דברים? מומנט. אז מה אני רוצה למצוא כדי שהתרופה שלי לא תצא החוצה? בדיוק, מה המומנט שפועל על הדלת? ב', מהו המומנט על הדלת ביחס לציר הסיבוב? סימן שאלה. כן? אז חבר'ה, זה נראה מפחיד, אבל זה קל בדיוק כמו למצוא את הכוח, כן? המומנט הכולל שווה למה? לתרומה של המון, של המון מומנטים קטנים, ראינו את זה בתרגול של ויסקוסיות, נכון? המומנטים הקטנים בהגדרה הם? R קרוס F, נכון? אבל זה לא F, שים לב זה, ה-F הקטן שיוצר טורק, זה DF, נכון? מעולה, סבבה. DF, אני יודע למה הוא שווה? T כפול DA, כמעט, חסר לי משהו. מינוס, תודה רבה. סימן הפוך ל-DA, מצוין. מי זה ה-R שלי? אני מצייר את הדלת. הנה, אני בודק את ה-DF הזה שפועל על השטח הזה, נכון? מה מעניין? וזו המערכת צירים שלי, Y ו-X. אז מי זה R הזה? זה X, לא B, זה X, כן? זה פשוט X בכיוון X. נגמר הסיפור, חבר'ה. זה פשוט לקחת את התרגיל הקודם ולכפול אותו ב-X לפני שעושים אינטגרל. בסדר? ככה מוצאים מומנט. יש? אז בואו נעשה זה ביחד. אז בואו נעשה זה ביחד, מעולה. אז יש לנו פה אינטגרל, T שווה אינטגרל. אני רץ על כל המרחקים שלי, כל ה-X'ים שלי. זה אומר שאני רץ על 0 עד D, מעולה. יפה. ואני מציב את R שלי. שהוא x, כן? אני יכול דרך אגב כבר פה לרשום בצד את הכיוון של המומנט. הכיוון של המומנט זה x כובע, נכון? x כובע קרוס מינוס הכיוון של da שזה y, ועכשיו אני מתעסק רק בסקלרי, נכון? אז כאן הדבר הזה שווה למה? לאיזה כיוון? מינוס z, מעולים אתם. האם זה מסתדר לי? לוחצים על הדלת לפה, נכון? x, y, z, z, אבל לא, הדלת לא מסתובבת ככה, נכון? היא מסתובבת ככה, נכון? נגד השעון. מעולה, זה בדיוק מינוס z, מסתדר. בסדר? יופי. אוקיי, אז יש לנו כאן x, שזה r שלנו, כפול ה-p שלנו, נכון? שזה מינוס גמא, כל ה-x סינוס אלפא, x סינוס אלפא, ועוד h2, נכון? ועוד h2, ויש את ה-da, חבר'ה, יש פה b dx, נכון? זה האינטגרל. כל מה שקרה זה שהאינטגרל הזה מלהיות ליניארי הפך להיות פרבולה. בסדר? כופלים פה ב-x, פה ב-x, ונקבל את התשובה הסופית, שזה גמא b h2 d בריבוע חלקי 2, ועוד d בשלישית חלקי 3, סינוס אלפא, וכיוון כבר מצאנו. מינוס z כובע, נכון? זה המומנט השקול שפועל על הדלת. עכשיו, שנייה לפני שיוצאים להפסקה, נשאר לנו סעיף של דקה וחצי. תקבלו 10 דקות, אבל בואו רק נסגור אותו ונסיים את השאלה לגמרי. הסעיף הנוסף שאני רוצה לשאול אתכם, מזכיר את איך שסיימנו את השאלה הקודמת. אדון לא רוצה סימטריות. איפה פועל הכוח השקול שידמה את אותו אפקט של הלחץ הזה שמפוזר על הדלת? איפה הוא עכשיו? יותר למטה. אינטואיציה מצוינת. היא אמרה פה, יותר למטה.
אין מצב שהוא באמצע. למה? כי ככל שיורדים למטה, הלחץ גדל. אז החבר'ה של צד ימין יותר חזקים מהחבר'ה של צד שמאל. מה עשית בעצם בראש? ראיתי שם, כאילו, שיש יותר כוח מרוכב למטה, יותר חזק מאשר כוח למעלה. יפה. אז מה שאני רוצה שתסתכלו עליו, שבוא נזכר רגע, מה הייתה ההגדרה של הכוח השקול? הכוח השקול ייצור את אותה עוצמה שהלחץ יוצר, וגם את אותו... אותו מומנט. אז בואו נשתמש בהגדרה. היכן פועל הכוח השקול על הדלת? אז ההגדרה זה שהמיקום של RCP קרוס F total ייתן לי את T total. נכון? זו ההגדרה. תן לי את אותו מומנט שמצאנו. נכון? זה יגיד לי איפה center of pressure, מרכז הלחץ. מעולה. אז עכשיו מבחינת כיוונים, הכל פה אנחנו יודעים. R cross F ייתן מינוס Z, T total זה מינוס Z, אפשר לפתור את זה סקלרית. אז זה בעצם XCP, זה המיקום שאני מחפש. כפול הכוח שמצאתי אותו כבר, אני יודע אותו, יש לי אותו. שווה ל-T total, שאני יודע, מצאתי אותו. אז XCP שלי שווה T total שאני יודע אותו. לא צריך וקטורים, אני עושה סקלרים עכשיו. חלקי F total. נכון? אז יש לנו שתי התוצאות האלה, זה היה סעיף א', זה סעיף ב', נכון? ואנחנו מקבלים שהמיקום הזה, אני מצמצם דברים, מסדר, נעשה פה שלוש נקודות כדי לצאת להפסקה, 3H2 ועוד שתי סינוס אלפא חלקי 3H2 ועוד סינוס אלפא, בסדר? כפול D. זה בעצם מיקום XCP, בסדר? אז השאלה היחידה שנשארה לנו זה להבין, אוקיי, למדנו רון איך להתעסק רק בקירות ישרים. אבל אם התרופה שלי יושבת על כף היד של הבן אדם, אני צריך את ה... עם רדיוס כזה של ה... של ה... זה, יד. או כאן על הצוואר, או פה על הזה, או... אנחנו צריכים כלים יותר טובים, לנתח לחצים, ואת זה נעשה אחרי ההפסקה. 10 דקות.